שלום חברים, ברוכים הבאים לערך נקוב. פה אנחנו מדברים על ביטוח ופנסיה בגובה העיניים, בשפה שאתם תוכלו להבין כל אחד ואחת מכם. אני דובי, מעל 18 שנה אני סוכן ביטוח פנסיוני ופיננסי, ופה אני אחלוק איתכם מהידע שצברתי במהלך כל השנים האלה. שנייה לפני שמתחילים, דיסקליימר קצר. המידע בערוץ נועד להעשרה ומידע כללי בלבד, או אינו מהווה ייעוץ או שיווק פנסיוני או ביטוחי, אינו מחליף ייעוץ פרטני המותאם אישית לצרכיו, נתוניו ומטרותיו של כל אחד ואחת. אז בואו נתחיל. מה זה בעצם הארסנל הפיננסי של המשפחה? ממה מורכב הנכס החשוב ביותר שלנו? במהלך חייו של אדם, או במהלך חייו של כל אחד ואחת מכם, כנראה שיהיו שני נכסים מאוד משמעותיים שרובנו נצבור. את הדירה שאנחנו נקנה ונגור בה, ואת הפנסיה שלנו. למה הפנסיה זה בעצם מרכיב כזה חשוב? למה הוא נכס כל כך גדול שאני משווה אותו בכלל לדירה? בואו נעשה דוגמה קצרה. אישה יוצאת לפנסיה בגיל 64, נניח שתחיה בממוצע כ-25 שנה בפנסיה, ובואו נניח לשם החשבון שהיא מקבלת פנסיה של בערך 10,000 שקל לחודש. בתקופה הזאת שתקבל את התשלומים הפנסיוניים, היא תקבל סדר גודל של 3 מיליון שקלים. אתם מבינים את גודל הנכס הזה? אם אנחנו לא ננהל אותו בצורה נכונה, ולצערי, מהאנשים שאני נתקל בהם רובנו לא יודעים לנהל את זה בצורה נכונה, אנחנו עלולים להפסיד הרבה כספים שאמורים לשמור עלינו ולהגן עלינו בעתיד. אז שלב ראשון, בואו בכלל נבין ממה זה בנוי. אני מחלק את התיק הזה לשני חלקים. הצד של החסכונות, שזה בעצם הקרן פנסיה או ביטוח המנהלים שיש לכל אחת ואחד מאיתנו. קופת גמל, קרן השתלמות, ואם יש עוד חסכונות שנמצאים במקומות שהם לא במסגרת הפנסיונית, גם זה ייכנס בעצם לניהול הזה של התיק. וההגנות, הדברים שמגינים ונותנים לנו מענה לאירועים שיכולים לקרות עכשיו, כמו אובדן כושר עבודה, חס ושלום פטירה בטרם עת, נושאים רפואיים, מחלות קשות, וגם הגנה על הרכוש שלנו, אם זה הדירה, אם זה הרכב, ואם זה והעסק לצורך העניין. מה זה בעצם ההגנות האלה? אנחנו מעבירים את הסיכון הכלכלי, לוקחים את הנזק הכלכלי שעלול להיגרם לנו, מעבירים אותו תמורת תשלום כמובן לחברת הביטוח. אנחנו לא רוצים נזקים כבדים וגדולים שעלולים לפקוד אותנו, אנחנו לא רוצים לשאת בזה לבד, ולכן אנחנו רוכשים ביטוח, בעצם מעבירים את הסיכון לחברת הביטוח. על איזה דברים אנחנו מדברים? מה הארסנל של ההגנות והמענה לכל מיני מקרי קיצון, ואנחנו מדברים על מקרי קיצון, אנחנו לא נרצה לבטח דברים או נזקים שאנחנו מסוגלים לספוג בעצמנו. אז זה מאובדן כושר עבודה שבגלל מחלה או תאונה אדם לא יכול להמשיך לעבוד ולהתפרנס. ביטוח חיים חס ושלום, מישהו הולך לעולמו טרם עת ומשאיר את המשפחה בלי חלק גדול מההכנסה או מהמענה הכלכלי, וזה אמור לתת פתרון ומענה כלכלי לבעיות האלה. נושאים רפואיים שאנחנו חס ושלום עלולים להתקל, ומערכת הבריאות הציבורית לא תיתן מענה מספק, ואנחנו רוצים בעצם פתרון כלכלי שחברת הביטוח תוכל לספק לנו, הגנה על הרכוש, מחלות קשות וכו'. בהמשך, בסרטונים הבאים, אני אכנס לכל אחד ואחד מהפרטים האלה, יפרט עליהם יותר וייתן את הטיפים ואת הדגשים, למה חשוב לשים לב. ממשיכים. רגע, אוקיי. מה בעצם ישמור עלינו בעתיד? מה היא רשת הביטחון שלנו? מה הליבה של כל הסיפור הזה, של כל התיק הזה? בעצם קרן הפנסיה או ביטוח מנהלים. זה שני מכשירים שהם דומים, הם נועדו לאותה מטרה בעצם, הם קצת עובדים בצורה אחרת. אני אפרט את העיקרון הכללי של שני המכשירים האלה, ובסרטון הבא אנחנו קצת ניכנס טיפה יותר לעומק, ונשווה בין ביטוח מנהלים לקרן פנסיה, מה מתאים לכל אחד ואיך כל אחד מהמנגנונים האלה בעצם עובד. מה התפקיד שלהם? 2. 1, זה לחסוך כסף לעתיד, שממנו ביום שנפסיק לעבוד ונהיה פנסיונרים ונבלה עם הנכדים, נוכל לקבל קצבה חודשית שבעצם תשמור לנו על רמת החיים בדרך כזאת או אחרת.
החלק השני שלהם זה לתת מענה לאירועים ודברים והגנות של כאן ועכשיו, כמו למשל אובדן כושר עבודה, אדם נפגעה לו היכולת להתפרנס בגלל מחלה או תאונה, קרן הפנסיה וביטוח המנהלים, יש לו מנגנון שנותן לו פתרון לדבר הזה. אדם נפטר בטרם עת, המשפחה לא צריכה להיפגע כלכלית, בתוך קרן הפנסיה או ביטוח המנהלים, יש מנגנון שנותן פתרון לדבר הזה. אז אלה בעצם החיסכון המרכזי, שזה המנגנון המרכזי שבעצם עליו אנחנו צריכים לתת את הדגש. מעבר לכך, יש עוד שני דברים שהם, אני קורא להם בוסטרים, מאיצים של החיסכון. קרן השתלמות וקופת גמל, פותח סוגריים, לא לכולם יש קופת גמל, היה רלוונטי עד 2008, המשיך קצת אחרי, לא תמיד זה רלוונטי, אבל עדיין למי שיש או מי שממשיך לחסוך, נדבר באיזה תנאים ולמה צריך, אבל זה עוד כסף שאנחנו צוברים לעתיד, כשנוכל להשתמש בו למטרות שנצטרך בגיל הרבה הרבה יותר מבוגר, זה מאיץ את החיסכון שלנו. כן, אני יודע שהרבה משתמשים בקרן השתלמות לטווח קצר יחסית של 6 שנים ופלוס, כדי לפתור בעיות כלכליות שנוצרות במהלך החיים. לא לזה לדעתי זה נועד, אני אסביר בהמשך למה אני חושב שגם בקרן השתלמות חשוב לחסוך אותה כמה שיותר זמן, ואיזה יתרונות יש לנו, אבל על זה אנחנו נדבר בסרטונים הבאים. אז לסיכום, בעצם מורכב התיק שלנו, האקוסיסטם הזה, השלם שנותן לנו את הביטחון. הליבה של הדבר הזה זה בעצם החיסכון בתוך הפנסיה או ביטוח המנהלים, בתוספת הקופות גמל וקרנות השתלמות, שאמור לדאוג לעתיד שלנו וגם לתת לנו פתרונות לאירועים שעלולים לקרות כיום. והמעטפת, ההגנות, זה כל ההגנות הביטוחיות שדיברתי עליהן בהתחלה. אז אלה בעצם הדברים שמרכיבים, אמורים להרכיב את התיק הפנסיוני שלנו, את תיק הביטוח והפנסיה. אז כמו שאמרתי בסרטונים הבאים, אני אפרט קצת, אכנס לעומק כל אחד ואתן טיפים איך צריך לנהל. המטרה של זה הייתה בעצם לעשות איזושהי שפה משותפת, על מה אנחנו מדברים, למה אנחנו מתייחסים ואיך כדאי לנהל את זה. אז עד הפעם הבאה, עד הסרטון הבא, תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.